שלום לכולם, ברוכים הבאים לדרמה טוק שלנו. מה שאני הולך לדבר איתכם היום זה על להאמין בעצמי. מה זה אומר להאמין בעצמי? אנחנו אומרים תאמין בעצמך. זו המטרה הראשונה בבודהיזם. להאמין במה? להאמין בדעה שלך על עצמך? זה נקרא להאמין בעצמך? להאמין ברגש? זה להאמין בעצמך? להאמין בתחושה הפיזיולוגית, בדחף? מה זה אומר להאמין בעצמך? בעברית אנחנו אומרים בתוך העצמי יש עצם. מה זה העצם? אותה דממה שלא משתנה. אז אני אתן לכם היום איזשהו סיפור וכמה דוגמאות, וגם אתן לכם אחר כך לשאול שאלות. אז להאמין בעצמי, אני חוויתי את זה לראשונה, או מה שהיום אני יכול לקשר את זה, זה שהייתי בן 8. כשהייתי בן 8, קראתי סיפור. היה פעם ספרים, כה עשו חכמנו, מישהו מכם מכיר. ובסוף יש איזשהו מוסר השכל, איזשהו משפט. ואחרי שקראתי את הסיפור, בסוף הסיפור היה משפט שאני לעולם לא אשכח אותו, שאומר, אל תשכח מי אתה. ואני זוכר את עצמי, כילד בן 8, אומר לעצמי, איך אני לא אשכח מי אני? אני לא יודע מי אני. בטוח אני אשכח. פה בעצם התחילה להתעורר אצלי השאלה הראשונה, מי זה הילד הזה? מי אני? שנים אחרי זה שהגעתי לדרום קוריאה, והמורה, זן מאסטר סונג סאן, אמר, שבו עם השאלה, עם השאיפה, שאלו מכל הלב, מי אני? אמר, הגעתי הביתה. שאלה איך שהוא הובילה אותי. שאלה הזאת היא המקור לדעת מי אנחנו. היא המקור להאמין בעצמנו. לא איזושהי תשובה ורבלית. אבל אדם ששואל שאלה יוצא למסע. וכדאי לצאת למסע הזה. זה המסע הכי חשוב שאתם יכולים לעשות בחיים האלה. מעבר להשיג דברים וכל הדברים שאתם רוצים. זה מי אנחנו בעצם? מה זה הדבר הזה? אז כשהגעתי לדרום קוריאה, הרבה היינו עובדים על המקום הזה של להאמין בעצמנו. והתרגול הוא מאוד מעניין, כי אתה מתרגל תודעה צלולה, אתה לומד לשבת על הכרית, להסתכל על הקרקע, להקשיב לצלילים, לחוש את הגוף שלך, לקוד, לשיר, ללכת, כל מה שאנחנו עושים פה. וכל פעם שהתודעה נהיה צלולה, אתה עוד קצת יותר מאמין בעצמך. אבל אתה לא יודע מה זה הדבר הזה, איך תתפוס את זה, איך תקמת את זה, איך תשים את זה באיזושהי הגדרה. אני יודע מי אני, או אני להאמין בעצמי. אבל לאט לאט אתה צובר אנרגיה. אתה מרגיש את העוצמה. אתה מרגיש את דברים נהיים קצת קטנים עליך. לא במובן המתנשא חס וחלילה, אלא במובן שמשהו שחשבת שהוא גדול, כמו עבורי היה לשבת מול אנשים, לפתע הופך להיות משהו מאוד נעים, מאוד נינוח, מאוד זורם. איזה עונג ותודה רבה על ההזדמנות מה שנקרא. אז לאט לאט השאלה הזאת היא צוברת איזושהי אנרגיה, איזושהי תאוצה ועוצמה. זה מאסטר סונג סאן היה אומר, זו עוצמה בלתי ניתנת לעצירה. אתה יכול לעשות הכל. אז להאמין בעצמי זה לפתח גישה. שאני יכול לעשות הכל. לא בטוח אני אצליח בהכל. אבל עם גישה שאני יכול, אני אשיג הרבה יותר. ובאיזה מקום אנחנו יוצאים לפעולות שלנו? ממקום של רק לעשות ועשות וי עשיתי, או ממקום שאני יכול לנסות, אני יכול להתמודד, גם כשהתנאים הם לא הכי נוחים, גם שהסיטואציה היא לא הכי מתאימה לי, גם שמישהו מביע דעה שהיא כל כך שונה משלי, האם אני יכול להיות במקום הזה, מבלי לאבד את עצמי, מבלי לוותר, ומבלי להדוף. אלא להישאר, ועד רבה, אולי אפילו מוכן לוותר על הדעה שלי, ולהתאים את עצמי אליו. זה כוח עצום. זה כמו אנחנו אומרים זיקית, משנה את הצבע בהתאם לסיטואציה. מאוד חכמה. בטבע יש לנו הרבה דוגמאות נהדרות. אז בזן אנחנו עובדים הרבה על להאמין בעצמי. זו המטרה הראשונה. קודם כל תאמין בעצמך, אחרי זה תעזור ותסייע לכולם. זה לא רק בשבילך. הסבל שאתם סובלים פה הוא לא רק בשבילכם.
הסבל הזה יעבור התמרה, אתם תוכלו לעזור לאנשים שסובלים ולא מבינים אפילו למה, או איך הם יכולים להתמודד עם זה טוב יותר. אז בתרגול חורף, שנקרא קיולצ'ה, שזה בקוראנית קיולצ'ה, זה אומר תקופה אינטנסיבית, 3 חודשים, כל יום כ-12 שעות מדיטציה, לוח זמנים קצת יותר צפוף משלנו פה, נראה אותו הדבר, כל יום נראה אותו הדבר, 3 חודשים של שתיקה ותרגול, פעמיים בשבוע פוגשים את המאסטר, לשיחה, רעיון אישי. בשבוע האמצעי, בתוך הקיולט, שיש שבוע שישנים רק 3 שעות. אם כל יום הלכנו לישון ב-9, קמנו ב-3 לפנות בוקר ותרגלנו כל היום, אז עכשיו רק ל7 ימים הולכים לישון ב-12 בלילה, קמים ב-3. יותר מאמץ. אחרי 2 שנים של תרגול כזה, אני ועוד קומץ נזירים החלטנו, אולי ננסה שבוע ללא שינה בכלל. אתה מקבל את הפוטון, אומר לו להתראות יפה, כי לא תראה אותו עוד שבוע. ומתחיל השבוע. היום מתחיל מאוד רגיל, התרגול נראה אותו הדבר, אתה כבר מאומן 6 שבועות, זה השבוע השביעי, אמצע הקיולצ'ה. מגיע 12 בלילה, החדר מתרוקן, אתה נשאר עם עוד 2-3, ואז אתה אומר לעצמך, שמה זה היה טוב? להתחייב כאלה התחייבויות. מה, לא יכלתי להיות כמו כולם? מה אני מנסה להוכיח? בשביל מה אני צריך להיות מיוחד? מחשבות, המון מחשבות. אבל התחייבת, ואם התחייבת, תעמוד במילה שלך. אז מגיע הלילה הראשון, אנשים הולכים לישון, וב3 שעות האלו אין הרבה מה לעשות, כי אי אפשר לשבת, בטח לא לשכב. אם אתה שוכב, אתה נעלם. זה בן רגע קורה. אז 3 שעות היינו קדים קידות. אחרת אתה נרדם. הדבר השני שהיה למזלנו זה שבחוץ שלג, -15 מעלות. אתה יוצא עם חולצה קצרה, 3-4 דקות אתה מתעורר לגמרי. דרכים לשבור את השינה שלנו בעצם. ביום השלישי, החוויה התחילה שהייתי אוכל בארוחות, כמו שאנחנו יושבים פה עם הארוחות, אתה אוכל ואתה מרגיש שהשיניים נשברות ונופלות. מעיפות. חצי פנים נופלות, כאובות. הגוף מתחיל להגיב לחוסר שינה. אני לא אשכח את זה ביום הרביעי, כל כך עייף, אני כנראה נפלתי בתוך השינה, נרדמתי לרגע. אז אני מתעורר, בתוך המדיטציה, מתעורר, פתאום אני קולט את הרגליים שלי על הקיר. עכשיו מתחיל דיאלוג, מה אתם עושות על הקיר? זה לא המקום שלכם על הקיר. לקח לי 4 דקות לקלוט שאני יושב פשוט ככה. המיינד מבין דברים בצורה אחרת בעייפות, אוקיי? אז זה אחד הדברים שככה מאוד מעניין, ההתמודדות. ואין ספור מחשבות ושיחות, למה אתה עושה את זה לעצמך, למה זה טוב. המיינד מפגיז אותך ב1001 מחשבות. אבל מה התחייבת? גם בפני הקבוצה, גם לחברים שאתה איתם, אתה לא יכול ללכת לישון. אין דבר כזה. נתת מילה, תעמוד במילה. איזה חיוך היה ביום השביעי. הגיע היום השביעי, איזה עונג. היום השביעי לא מסיימים אותו ב-12 בלילה. כולם כבר סוגרים 24 שעות. ואז יומיים חופש. בהזדמנות בארץ שנהיה, אני אראה לכם את התמונה של היום השביעי, בסוף היום השביעי. חיוך מאוזן לאוזן. לקחתי החלטה, עמדתי בה, אני יכול להאמין בעצמי. גם פה, זו הזדמנות עבור כולנו. קחו פה החלטות, תעמדו בהם. גם אם זה נראה לכם קטן, אוקיי? אחת הישיבות, לבחור לא לזוז. או לאכול, לאכול בשיא הדממה. איזשהו דבר, שהוא סוג של משחק בינכם לבין עצמכם. אתם עומדים בזה? האמונה גדלה. האמונה הזו לא קשורה רק לפעולה שעשיתם. אתם יכולים לקחת אותה לכל מקום. זה הפוטנציאל העצום של האדם. הוא לוקח החלטה והוא עומד בה, הוא מאמין בעצמו. את האמונה יכול לקחת לקו סיום אחר. הסיפור קצר על המורה של המורה שלי, קראו לו זן מאסטר קובונג,
הוא נמצא בתמונה למעלה, אם תסתכלו, מצד ימין. קראו לו זן מאסטר קובונג. זן מאסטר קובונג היה המודל שלנו ללהאמין בעצמך. הוא היה אדם מאוד מאמין. לפעמים על גבול השיגעון קוראים לזה. יום אחד זן מאסטר קובונג, הרבה לפני שהוא היה זן מאסטר, היה מתרגל כמו כולנו. כמובן, במנזרים בקוריאה, נזירים לחוד, נזירות לחוד, לא יושבים ככה ביחד. לי פיפול, אנשים שהם לא נזירים ונזירות, בכלל נמצאים במרכזים אחרים. הפרדה היא מאוד ברורה, מאוד מסורתית. אז רק הנזירים היו בתוך קיולצ'ה, בתוך ריטריט של 3 חודשים. ולזן מאסטר שהיה בתוך אחראי על המנזר, שמה קראו לו אייבונג. לאייבונג היה פרה. והוא היה שומר על הפרה שלו באדיקות, במנזר. יום אחד, אייבונג סיפר לכל הנזרים שהוא צריך ללכת ליום וחצי, לעשות כמה סידורים, בעיירה הרחוקה. וביקש מהם שהמשיכו לתרגל כמו כל יום לסדר יום, כמו שאנחנו עובדים לפי לוח זמנים, תמשיכו להתנהל בצורה הזאת. כן. המאסטר הולך, אחרי שעתיים, קובונג הצעיר מסתכל על הנזירים, רואה שחלקם ישנים בישיבה, לא מתרגלים, מאוד עייפים, הפרצוף ככה למטה, אין להם כוח, אין להם אנרגיה. עשה חושבים, אמר אוקיי, אני אקח את הפרה, אני אמכור אותה, אני אקנה אלכוהול ובשר, נעשה מסיבה חגיגה, נרים את האנרגיה. וזה מה שהוא עשה. לקח את הפרה, קפץ העירה סמוכה, מאוד קרובה למנזר, מכר את הפרה, קנה יין, קנה אלכוהול, הביא בשר, אכלו, רקדו, שתו, כל הלילה היו מסטולים, נהנו. השתחררו מה שנקרא. בבוקר מוקדם, אף אחד לא היה לוקח לקום לשירת בוקר, כי הם היו עם כאב ראש ושיקורים. אז הם ישנו בדרמרום עם כל הבקבוקים הריקים וחתיכות בשר שנשארו. אייבונג מתחיל להגיע לכיוון המנזר, והוא לא שומע מרחוק את השירה. הוא אומר, מה קורה? אז הוא מגיע למנזר, ומה הוא מחפש דבר ראשון? את הפרה. הוא מסתובב סביב המנזר, הוא לא רואה את הפרה שלו. איפה הפרה שלי? הוא מחפש את הנזירים בחדרים, הוא לא רואה אותם. הוא מגיע לדרמרום, הוא רואה אותם שוכבים, ישנים, בקבוקי אלכוהול ריקים על הרצפה של החדר דרמרום, ריח אלכוהול מסריח באוויר, שאריות של בשר. הוא צועק, מה זה צריך להיות פה? מה זה הדבר הזה? כולם מתעוררים, מתיישרים, מתיישבים, מפוחדים. רק קובונג לא מפחד. כולם לא מוצאים הגה. אז אין מאסטר צועק. מה עשיתם? אתם לא אמורים להתנהג ככה. אנחנו מתרגלים, אנחנו נזירים. אנחנו צריכים ללמוד להאמין בעצמנו ולעזור לכל הברואים. איך זה קורה הדבר הזה? אף אחד לא מצייץ. ואז קובונג צועק. איפה הפרה שלי? אף אחד לא מוציא הגה. עוד פעם, איפה הפרה שלי? קובונג נעמד, מתפשט מבגדיו, כביום היוולדו, הולך על ארבע וצועק, מו, מו. אייבונג מגיע ליד קובונג, מפליק לו על הישבן ואומר, הפרה שלי יותר גדולה. יותר לא הזכירו את הפרה הזו. אז להאמין בעצמנו יש לו המון צורות. זה מתבטא בהמון דרכים. התרגול שאתם תרגלים פה, לא תמיד אתם רואים את הערך פה. אבל אתם תיצאו ותחזרו ליומיום הרגיל שלכם, להתמודדויות הרגילות. ואז אתם רואים, יש קצת יותר עוצמה, יש יותר אנרגיה. אני יכול להגיד משהו ולהישאר שם. זה העוצמה שאתם מפתחים על הקרית. אז לא תמיד רואים את זה ברגע הראשוני, אבל כשיוצאים החוצה ופוגשים את החיים היומיומיים, פתע אתה פוגש את זה. אז זה היה הרצאת פתיחה קצת ארוכה. ואני אשמח כרגע לקבל את השאלות שלכם, אז קדימה. בואו תשאלו שאלות, תחכו למיקרופון. איילה, תני לי יעל בבקשה. אני רוצה לשאול שאלה.
שקשורה למה שעובד התחיל, באמת אנחנו מתרגלים על מנת לעזור לכל הברואים. והשאלה של, ובאמת, אני חוזרת הביתה לחיים שלי, ובאמת אני אראה את האפקט של התרגול. אבל מה קורה למקום הנהדר הזה שנמצא כאן במקום גן עדן, שמתרגלים כאן אנשים, איך, מה הקשר שלהם לקהילה? איך הם מביאים את, את הבשורה או את העזרה שלהם לקהילה? זאת השאלה שלי. כי באמת, מדיטציה היא, זה דבר כל כך חשוב לשלום, ולמערכת החינוך, ובכלל לאנשים. אז זאת השאלה שלי. האם יש קשר בין המקום המדהים הזה, ובין התרגול המדהים הזה של האנשים שיושבים כאן, או שהם מתרגלים למען עצמם, שאולי זו גם תשובה, שאני לא מבינה אותה, אבל בוא נשמע. אוקיי. איך את מביאה את הבשורה? אני משפרת את מערכות היחסים שלי, על ידי זה שאני יותר שקטה, יותר מפוקסת. התרומה שלי גדלה ברמות, בהתנדבות שלי, בדברים שאני עושה. אני חושבת מחוץ לעצמי. בעבר לא הייתי ככה. הייתי חושבת על הבעיות שלי. עכשיו יש לי יותר מקום, וזה פרי של תרגול. אז זה דוגמה. אז דרך אחת את משתפרת, ככה את מביאה את הבשורה, כי את מדגימה את הדרך. נכון. נכון? איזה עוד דרך את מכירה? חוץ מלהדגים אותה ולהביא אותה לאחרים? שזה הדבר השני, את מדברת על הדרך. בסדר? אני מהירה את הדרך לאחרים, כן. בדיוק. והדרך השלישית זה שאנשים באים אלייך. נכון, הם נכון? גם באים. הם גם באים, כן. הם נכון. גם באים, נכון? נכון. אותו הדבר קורה פה. אוקיי. סונים נוסע בעולם ומלמד, הוא יוצא ונותן את הבשורה. אנחנו מצלמים עם המערכת המדהימה הזאת, כל הנחיה, זה עולה ליוטיוב, וזה מגיע להרבה אנשים בעולם. אוקיי. אז זה דרך אחת. דרך שנייה, אם אני לא טועה, אני מקווה שלא, אבל למעלה מ-30 שנה הוא מתרגל, הוא משפר את עצמו. כל הזמן. בסדר? והדרך השלישית, את רואה אותנו, אנחנו באים לפה. אנשים באים לפה ללמוד. אוקיי? אז זה קורה באותה צורה. רק הצורה שונה. ככה זה נראה בהונגריה, בארץ זה נראה אחרת. את יודעת איך זה נראה. אבל המהות עוברת בהרבה צורות. אוקיי. תודה. תודה רבה. In the previous Dharma talk, Dokke Sulim told why he became a monk. And he said that one of the reasons was because he was afraid that he couldn't hold the practice alone at home. And for me, you are kind of a bridge because you're there and now you're a layman. And do you have any insight how to maintain the practice at home after we live here? What are you doing now? Asking a question. Can you give a complete answer? Practicing a lot here in the retreat. I'm not talking about in general, in this moment. I'm trying to get another point of view. Okay, I will try my best to help you. You sit on the cushion and you talk with me. Okay? Where is your mind now? I do not know. So this is good for now, to keep this dono, okay? But if I will extend this question and answer, sorry. So just be here and be with me in this moment. And this is how you practice, here. And when you are at home, you just practice at home. So when you can do a formal practice, like what we mean, sitting, bowing, chanting, okay? Sonyo, walking meditation. Give a like set of time, you know, 15 minutes, 20 minutes, half an hour, 1 hour. It's depend on your schedule. And try to keep it every day. If you don't keep it, don't judge yourself. Don't criticize yourself. Just return the mind to this moment. Then you have... The next day you have time, try to sit. Try to do chanting. And you have a wonderful wife, Sharon.
Okay, you can practice together. You already have sangha at home. For me, not yet. I'm working about that, okay? But for you, already the sangha at home. Sometimes good to follow the wife, sometimes wife follow the husband. So I mean, if you practice together, you can support each other. Try your best, but don't criticize yourself. Thank you. Thank you. I would like to ask if to see things in a positive way, it's a judgment as well. So if a positive point of view make me happy, make a joy for me, and I'm starting to stop judging, so maybe I'm going to lose it. So what do you ask? What do you think about it and what you suggest? Okay, let me first ask you, what is positive? Things that make me feel feelings that I'm not afraid of, that I'm happy to be with. It's easy for me. How does it affecting you? I asked you, what is positive? Okay, so next Dharma talk I will ask you what is positive. Next Dharma talk, we will talk next Dharma talk. Yeah, to see the good things in it. Yeah, I know I'm judgmental now. Because to... Okay, I will help you. Okay, Esti? If you look around, you will see this beautiful view. Okay, the trees green, the sky is blue. You are walking around. And if you don't judge positive or negative, everything will give you some bliss, some happiness. Once somebody asked Zen Master Sung-san, where beauty comes from? You look at something and say, oh, it's beautiful. Maybe you go to the museum and you see a beautiful picture and say, oh, that's very beautiful. It's come from the heart, you say. Okay. From your heart. Okay. It's your beautiful. But many people look at this picture and say, oh, it's beautiful. Where does this beautiful come from? And many answers, like you gave now, people gave to him. But he says something a little bit different. He says, beauty comes from the mind that doesn't move. When your mind is not moving, everything is beautiful. So everything can be positive. So everything will give you a good feeling. But don't keep it only for yourself, okay? It's share this with others. So actually we help people to learn how to keep their mind not moving. You sit on the cushion and you look at the floor and you try to keep the mind not moving. He move. He go home, he go to India, go to America, go to the husband, come back to the children, and you again return only to the floor. Maybe the floor a little bit disappointed, so not so much interesting. But you teach your mind, you train your mind not move. You train your body not to move. Then your mind and speech also, we keep silence. Not moving. You hear the sound? You can become one with it. Is it positive or negative? It's beautiful. Beautiful. Okay, keep it. But I'll continue challenge you. You want to continue challenge me? Okay. Imagine that I show you now the beautiful picture I just took. And you saw it and you say, oh, I'm so happy. Because it's beautiful picture. Or your wife will call and tell you something magnificent about your son. And you say, wow, I'm so happy my son has this feelings or things that he did. You're going to be judgmental again and happy. So you still enjoy the
So when you are happy, the conventional positive way. So when you are happy and you are in joy, just be happy and enjoy. Okay. Okay, don't be judged about that. And when it's finished, it's finished. Now don't I say, it. Oh, I'm not happy now. I want to be again to be happy. Yeah. That's also making suffering. So when you're happy, just be happy. Enjoy. Yeah, now I got it. Yeah. Thank you. It's here. Yeah. Not here. Fantastic. Yeah. The question is, we're talking a lot about accept things, but there is, I want to ask, where is the line about accepting and doing? And I will explain what I mean. For example, we can see example of from the past about soldier that not question about the order they get. And then they did a awful thing because they accept it. Just accept it. Now I know the Buddhism are saying the first novel, I think it's there is will be suffering the world. But what you need to do to stop it when you saw it, because from the other side, and Albert Einstein said, the destiny of the world will not be because of the bad people. It's be about the good people that see, think from the side and do not doing nothing about it. So where's the line about not to question thing and just accept it and accept, and when you start thinking or doing? You saw in one question, you went all over the Buddhism, Einstein. I want to ask you, what is your question? My question is, where is the line between accepting the suffer or doing good? Do you suffer now? Now? Yes. Not for a special way. So why we talk about suffering now? Because there is a suffering. You suffer now? Bring me your suffer. No, talking about the general suffering of the world. In general, there is no suffer. It's impersonal. People suffer. What is your question? Okay, I care about the suffering of people in the world. When I stopped to accept the suffering of the other people, and when I start to do something to help them. Did you stop your suffer? No. So first start with you. But then you become clear about yourself, you will become clear about others. But if I will wait that I will be clear about myself, I will don't do everything. Don't wait, come and practice. If you wait, nothing will happen. Nothing will happen if I will stare on the side and see other people suffering, because I can help for someone, you know. If I see, I don't know, if I see somebody that kick a boy, I can not accept, it's like, it's a קצת קיצוני, but I can not accept it and do something about it. Okay, so now we are in the temple. We are in the retreat, okay? Yes. Now practice for, attend your clear mind. Then we go home, or you go around, you know, you go around the world, you have the opportunity now to travel. Okay, it's fantastic. Then if you are clear, naturally you will help. Okay? Mm-hmm. So now you come for your own self. Practice. Okay? With a direction to help others. Then when you go out of the temple and you see suffering, naturally you will want to help them. Try that. Thank you. One last question, שאלה אחרונה. So after the last two retreats, I felt that my mind is clear and I felt really powerful. The two retreats that we had in Israel. Yes. So my question is, can we somehow bring it to our day-to-day lives? I mean, this feeling and this power that we have after retreats, because last time it lasts for me only 1 week. And you're lucky, 1 week. Most people
when finish silent, they talk for 2 hours, 3 hours, sometimes 5 hours, then finish all the energy. So is it about the retreat itself that brings you this power, or can we do it also at home, day-to-day life? Okay, it's really important, because when we come to a retreat and we have a schedule and we just follow the schedule, and sometimes our body is like in pain, and sometimes you don't feel like you want to come to practice, but you come. So the schedule and the environment helping you. Then you develop really energy and clarity and strong will and many other wonderful things. Then it lasts, like in your case, 1 week, okay? First, don't depend your practice on energy. Sometimes we attract to energy. We feel we calm and we feel very strong, and we always want to feel this kind of energy, high energy. But if you depend on energy while you are sick or tired, you won't practice. It's really funny when people say that I'm tired today, so I didn't come and practice. Or I feel a little bit sick. This body sometimes tires. Somebody's sometimes sick, okay? And if you learn how to keep clear mind, doesn't really matter. So first, don't depend your practice on energy. Second, yeah, try to practice every day. And if it's difficult for you, come to the group. Come and practice together. I know sometimes we don't have the wonderful situation in Israel like here, that there is a temple and you can come and practice. But we can afford for ourselves sometimes to take a plan and to come here and practice together with the international Sangha, okay? It's very important. And learn how to make, you know, harmonize and together action with different people. So if you can afford it, come and do that. But for me, the most important, try to practice every day, every moment. For me, it was really interesting to observe. I was only 22 years old when I reached the temple for the first time. And I stayed for a few years. And for me, it was really interesting by the people asking questions. And Master Sungsan also is modeling the way he act around us. For me, he was always the strongest practitioner in the room. The way he spoke, the way he walk, the way he sit, the way he look at you. Always the strongest practitioner in the room. It looks like he did the Great Dharani. This was his practice, this mantra that we chant, okay, every day, for a few times every day. And as much as I understand and I got from him, he like practicing 24/7, this practice. So it doesn't matter even after 50 years, his enlightenment, 60 years, doesn't matter, he always practice. So if we can develop this mind, and we can, to take the practice, to carry this mind everywhere, then retreats, daily life, every day, every moment, you keep the energy very strong. Okay? I know in Israel, sometimes when I talk with people, they have the feeling that when they go to India or they go do like 10 days silence, they feel very good. And then they need to come back home, you know, to my wife, my children, to their family. And sometimes they don't feel good about that. They split real life and different life. And they live always between these two. When they go again to India or to different courses, they feel very good, very happy, very strong. They can do everything. But when they return to their life, feel not so much good feeling or good energy. But if you keep the mind that practice every day, every moment, try your best, you know, you're 100%, then after some time, different situation, but the mind clear.
So always you will gain energy. Try that. Okay? Now we have the best situation. Really the best. And we have a few more days. So for all of us, try the best of you. Sometimes it's not feeling so good. Sometimes the body is really in pain. Sometimes too much sweating. Whatever you feel. You took the plan. You come to this program. Try your best. Then after you will see the results. Don't check in the meantime. Try your 100%. When we finish, we will have a closure and we have a talk and we'll make it very clear. But now, don't check on the way. Just try your best 100%. And I hope that all of us can really attend, believe in ourselves. And really, help others, people. So thank you very much for listening and for your hard practice. And we continue. Thank you.